שלום, אחר הצהריים טובים. אנחנו שמחות שהצטרפתם אלינו לפודקאסט של קפיטליזם קשוב. אני ענת כנען, איתי נמצאת היום אור פלח, ואני נרגשת לארח אותה. היי אור. היי ענת. אז אני אציג את עצמי, נעים מאוד, ענת כנען, יועצת ארגונית וקריירה, מרצה ומנחת סדנאות. אני מלווה מנהלים בתהליכי שינוי וצמיחה בדרך להצלחה בקריירה, משלבת גם כלי NLP. אני מייעצת ומלווה מנהלים בכניסה חלקה לארגונים, בהתמודדות עם דילמות ניהוליות, מלווה צוותי משאבי אנוש, מכינה לקראת תהליכי פרישה, פרידה, פיטורים, ומספקת לארגונים שירותים של HR as a service. מה שמסייע לי זה הניסיון שלי כמנהלת וסמנכ"לית משאבי אנוש בארגונים מובילים, טבע, עיריית חולון, נמל אשדוד, כימוגרף. ונמצאת איתי כאן אור פלח, יזמת סדרתית, עוסקת בחדשנות טכנולוגית ובבינה מלאכותית, מייסדת ומנכ"ל בי רלוונט, מעבירה הרצאות, הדרכות וסדנאות לעובדים ומנהלים על שילוב של כלי AI בתהליכי עבודה. לאור יש פודקאסט בי רלוונט, עוזר לאנשים להישאר רלוונטיים כשמו בעולם העבודה המשתנה בעידן של הבינה המלאכותית, ויש לה מיזם של 10 דקות למידה של AI בו היא מלמדת איך עובדים עם כלי AI השונים. מרתק אור, עוד לפני שהתחלנו. כן, אז מאוד. העולם הזה בכלל הוא מרתק. נכון, עולם חדשני, מדי יום אנחנו שומעות על חידושים, אז כיף לארח אותך כאן. פעם אחרונה את אירחת אותי בפודקאסט שלך, אז נכון, התחלפנו בתפקידים הפעם. לגמרי. אז על מה נדבר היום? אז קודם כל, כמובן שנדבר על AI, על צ'אט GPT, ואני כבר בטוחה שהרבה שמעו על צ'אט GPT, אבל אני רוצה לדבר עליו כאל, לא סתם כלי, אלא באמת שותף חדש להצלחה. ונדבר גם על המיזם של 10 דקות של למידה, בו אני מלמדת קהל רחב על איך להשתמש במגוון כלי AI. המיזם הזה נולד בתחילת המלחמה שהתחילה בשביעי לאוקטובר, והוא רץ עד היום בכל יום ראשון ב8 בערב במשך 10 דקות כל מפגש. אז אני עוקבת, אני מזמינה גם אתכם לעקוב, וגם להיות איתנו פה בקפיטליזם קשוב, שבעבר התארחתי והיום אני מארחת, וזו שרשרת 555 שהיא מרתקת, שומעים כאן סיפורים שונים ומעניינים. ואנחנו יכולות להמשיך קדימה, ואור, אני אשמח לשמוע איך הגעת לתחום הבינה המלאכותית. וואו, אז אני התחלתי בתחום הזה, אני התחלתי בשנת 2018. בהתחלה העברתי הרצאות על חדשנות ועתידנות טכנולוגית, ובכלל איך פיתוחים טכנולוגיים הולכים להשפיע גם על עולם העבודה, אבל גם על החיים הפרטיים, ודיברתי הרבה על בינה מלאכותית. אני אפילו זוכרת שדיברתי על צ'אט GPT, על הגרסה 1 ו-2, שאנשים עוד לא הבינו מה זה. וב-30 לנובמבר 22, כשחברת OpenAI הנגישה לכל העולם את ChatGPT, אני הייתי בין הראשונות שמיד כמובן קפצו לנושא הזה. התחלתי ללמוד, לקחתי קורס שלהם ביחד עם קורסרה, כדי ללמוד ממש איך לעבוד נכון עם הכלי הזה, וכל השאר היסטוריה. ממש מרתק, אבל זה נושא שהוא טכנולוגי, אוקיי? נכון. ואת כל פעם אומרת בעשר דקות שאת מנגישה אותו בעצם לאנשים שהם לא טכנולוגיים. איך עושים את זה? אז תראי, כשאני הייתי עוד שכירה, אני באה מעולם מערכות מידע, שוב, אנשים מאוד מאוד טכנולוגיים, אבל ב6 שנים האחרונות שלי עברתי דווקא לצד העסקי, כדי להבין למה פרויקטים נכשלים, ולמדתי להנגיש טכנולוגיה מורכבת בגובה העיניים, להבין את הצורך, וזה מה שאני יודעת לעשות. זה ה-added value שלי, לקחת טכנולוגיה סופר מורכבת, להנגיש את זה בגובה העיניים. זה יכולת שהיא מאוד משמעותית, בעיקר נכון. בעולם החדשני שאנחנו נמצאים בו, ועם החבר'ה הצעירים שאין להם סבלנות והם רוצים ישר ללמוד ולהבין את השורה התחתונה.
לגמרי. יותר מזה, אני אגיד לך, היום גם כלי בינה מלאכותית הפכו להיות כל כך נגישים ופשוטים וזמינים, שבאמת לא צריך היום כישורים טכנולוגיים או איזה שהם כישורים מיוחדים. כל אחד יכול לעשות הכל. וכיף שכך, זה פשוט נכון. מנגיש את הטכנולוגיה ועושה אותה שימושית. אז הבנו את זה, ואנחנו בעצם רוצות להתקדם, וכשדיברנו בשיחה המקדימה שלנו, דיברת על הבדל בין בינה מלאכותית לרגילה לבינה ג'נרטיבית נכון. כהגדרתך. אז אני אשמח אם תסבירי את זה גם כאן לכולנו. כן, אז תראי, בינה מלאכותית רגילה קיימת כבר משנות ה-50, בעצם היא מתמקדת בנתונים, בדאטה, בנתונים קיימים, והיא יודעת על סמך הנתונים האלה לזהות דפוסים, או לבצע כל מיני סיווגים, היא יודעת לקבל החלטות כמובן, וגם לתת לנו תחזיות, ואני אתן כמה דוגמאות. ג'ימייל יש לכולנו, כן, וג'ימייל היום גם בו יש בינה מלאכותית שיודעת לסווג את המיילים שהם ספאם. אז מיילים שהם ספאם מיד הולכים לתיקיית ספאם. זו דוגמה אחת. מהמם. דוגמה נוספת, כולם משתמשים, אני מאמינה, ביוטיוב או ספוטיפיי, וברגע שאנחנו שמענו איזשהו שיר או צרכנו איזשהו תוכן, הפלטפורמות האלה יודעות מיד לזהות את הדפוס שלנו, דפוס התנהגות, ומציעות לנו כל מיני המלצות, ואז קופצים לנו תכנים דומים. אז זו בינה מלאכותית רגילה. לעומת זאת, בינה מלאכותית ג'נרטיבית היא לוקחת צעד אחד קדימה. בעצם היא עושה את אותו דבר, אבל בנוסף היא יודעת ליצור משהו חדש, משהו שלא היה קודם. לדוגמה, היא יודעת ליצור סיפור שאף אחד לא כתב קודם, היא יודעת ליצור איזושהי מנגינה חדשה שלא הייתה ולא נכתבה לפני. אז בעוד שככה הבינה מלאכותית רגילה מפרשת את העולם על סמך הנתונים, בינה מלאכותית יוצרת, היא בעצם בונה עולם חדש, אוקיי? עולמות חדשים. ואני כל פעם מתרגשת כי כשאני יוצרת איזושהי תמונה, שמבחינתי זה עולם שלם, או וידאו חדש, אז זה באמת עולמות חדשים שאנחנו יוצרים פתאום. אני כל כך מתחברת, כי בפעם האחרונה כשלימדת על סרטון חדש שאפשר ליצור אותו, נכון. עם תמלול בשתי דקות, פחות, אז כל כך מצא חן בעיניי, שמיד יישמתי ושילבתי את זה כבר בהרצאה שלי אתמול. אז זה איזה כיף ממש לשמוע. מרגש. באמת, אני ממש שמחה לשמוע שאנשים לוקחים, לומדים, ומיישמים את זה ביום יום. נכון, זה הכי כיף. נכון. אבל אני רוצה רגע לחבר אותנו לכאן ועכשיו שלנו, לפודקאסט הזה, כי אנחנו בעצם בפודקאסט שעוסק בקפיטליזם קשוב, שזו גישה ניהולית וכלכלית שרוצה ליצור ערך לכל בעלי העניין בארגון, אבל היא מדגישה גם ערכים, משמעות, אחריות חברתית, יחד עם השגשוג לטווח ארוך. ובעצם יש פה כמה עקרונות של מטרה שמעבר לרווח היא גם תורמת לעובדים, לקהילה, לעולם. יש פה שילוב של כל בעלי העניין, כלומר מתייחסים גם לספקים, גם ללקוחות, גם לעובדים, לא רק למשקיעים. מדברים על מנהיגות קשובה, שבעצם המנהיגים שלנו הם בעלי החזון, אבל הם פועלים מתוך מודעות ערכית, מתוך אחריות חברתית. והדבר הבא זה בעצם תרבות ארגונית מודעת שמעודדת פתיחות, אמון, אכפתיות, שקיפות, יושרה, שיתוף פעולה. אני מתחברת מאוד כיועצת וכמנהלת משאבי אנוש, זה מיד מתחבר אליי. אבל בעצם מה החיבור של כלי AI לקפיטליזם קשור? אז כל ההגדרה שככה הגדרת אותה קודם היא באמת נכונה, ואני רואה בכלי AI כלים שיכולים לעזור לעובדים ממש לצמוח. אני אתן דוגמה, הרי כל ארגון הוא עסקי בסופו של דבר וזה ידוע, אבל היום עובדים יכולים לעשות דברים שפעם הם לא ידעו לעשות. זאת אומרת שהכלים האלה נותנים להם סוג של power skills, ממש יכולות על. אם מישהו היה אומר לי שכשעוד הייתי שכירה, שבעוד איקס שנים אני אוכל ליצור פרסומת, כן, פרסומת ברמה מאוד מאוד גבוהה,
בלי ללמוד שיווק, בלי ללמוד פרסום, בלי ללמוד פוטושופ וכל מיני תוכנות מאוד מאוד ככה, באמת מורכבות שצריך ללמוד חודשים, הייתי צוחקת ואומרת, נו באמת, איזה שטויות. אבל זה באמת זה מאפשר היום לעובדים להיות עם יכולות לעשות דברים שפעם הם לא ידעו לעשות. יותר מזה, בכל תפקיד, לא משנה אם את שכירה או אם את עצמאית, לכולנו יש כל מיני משימות שהן מעצבנות, את יודעת שאנחנו לא אוהבים לעשות אותן, או משימות כאלה חזרתיות משעממות, והיום בעזרת רוטיניות, הבינה מלאכותית, מה? רוטיניות, את הרוטינה אנחנו רוטיניות, פחות אוהבים. לגמרי, ובעזרת היום כלי AI אנחנו יכולים להפוך אותן לאוטומטיות. או לקחת תהליך שלם ולהפוך אותו לאוטומטי, או לקחת איזושהי משימה להפוך אותה לאוטומטית. מה שזה אומר בעצם זה מפנה לנו את הזמן לדברים הרבה הרבה יותר מעניינים, משמעותיים. אז, אז בהעצמת עובדים זה באמת מאוד מאוד בולט. עוד דבר איפה שזה יכול באמת לעזור לנו זה להבין טוב יותר את הצורך של הלקוחות שלנו, או של העובדים בתוך הארגון, של הספקים, של הסביבה איתה אנחנו עובדים. וגם כאן אני אתן לך זהו, את יכולה לתת דוגמה דוגמה שנבין את זה יותר? לגמרי. אז תראי, אני כל פעם בהרצאות שלי אני תמיד נותנת דוגמה, הרי היום אה, מודלי שפה כמו ChatGPT, הרי הם יודעים לנתח סנטימנטים. אז דמייני שיש אדם שיושב במחלקת פניות הציבור, והוא צריך לעבור על הפניות, נכון? ולתת מענה, עוד מענה, עוד מענה, אז כמה הוא יכול לעבור על הפניות האלה? 20 ביום, 30 פניות ביום, אם הוא באמת עובד על ספידים, אבל אם ניקח 80,000, נזין לתוך המכונה, אנחנו נוכל להבין טוב יותר את הלקוחות שלנו, מה בדיוק הצורך. אולי נוצר פה צורך חדש, יכול להיות שיש משהו שאנחנו משקיעים עליו זמן אבל הוא לא באמת רלוונטי כי הלקוחות מבקשים משהו אחר, ופה אנחנו יכולים לקבל גם החלטות מושכלות יותר ולהתאים ממש שירותים לקהלים שונים. אז אלה ככה שני תחומים עיקריים שמאוד מאוד AI יכול לעזור לנו. ממש פרטנר חדש יש לנו עכשיו. לגמרי, שותף, ממש יודעת. שותף עסקי, כי גם, את יודעת, ההנהלה מאוד מרוצה מזה, כי פתאום מזהים הזדמנויות חדשות, ומן הסתם ארגונים רוצים להרוויח, אבל גם עובדים מאוד מאוד מרוצים, כי במקום לעשות את העבודה המשעממת, מכונה עושה את זה, והם נותנים את המילה האחרונה. כן, בהחלט. לא, מה לעשות, בדיוק את ההחלטות. אבל יש פה ככה קצת דואליות בהקשר הזה, כי אני מכירה ארגונים שמאפשרים להשתמש בכלי AI וארגונים שממש אוסרים. אז, זה ויש פה נכון. מאחורי הקלעים עוד כל מיני דברים, כי יש לזה משמעויות, זה לא סתם אתה אוסר, אתה מסוגל גם לאכוף את זה, ומה המשמעות של זה, ואיפה כאן האכיפה שלך, מה, מה דעתך מההיכרות שלך על כלי AI? תראי, הזה? ארגון שאוסר, כן, ובואי נחלק אותם לשניים. יש ארגונים ביטחוניים שאני יכולה להבין את הרגישות, נכון. בסדר? אני רגע שמה אותם שב"כ וכאלה, אני שם אותם בצד. מהמם. אבל כל השאר האוכלוסייה, כל השאר הארגונים, כל ארגון שעדיין חושש ופוחד ואוסר, ואני מכירה הרבה כאלה שעדיין אוסרים, הם עושים לעצמם נזק. למה? עובדים הם עובדים חכמים, בואי. הם רוצים להתייעל, הם מבינים שצ'אט GPT, ואני לוקחת כרגע רק את צ'אט GPT, יודע ויכול לעזור לנו לעשות חלק מהמשימות בצורה הרבה יותר מהירה. אז ברור שהם יעדיפו להשתמש בכלים מאשר להישאר עכשיו עוד שעות נוספות ועוד שעות נוספות. האתגר פה שארגון שאוסר הוא לא מסביר באמת מה אסור להכניס למכונה, והרבה פעמים עובדים מדליפים מידע מאוד רגיש, יכול להיות אפילו סודי, אם זה שירות חדש שלא קיים ורוצים להוציא עכשיו ללקוחות, אם זה נתונים כספיים שאנשים פתאום מכניסים, כי שוב, הוא יודע לעשות, את יודעת, לבנות דוחות נורא נורא מהר, אז למה לא? ויש פה אתגר, אני חושבת שזה כמו להגיד לעובד, אל תשתמש באינטרנט, לך לספרייה, תפתח בריטניקה ותתחיל לחפש שם תשובות. בריטניקה אנחנו כבר נמוגה מן העולם, אבל
אבל את מי מעלה פה. שמכיר, מי שזוכר, את יודעת. אז יש פה השלכות. אני חושבת שארגונים צריכים להבין את זה, ולהפך, לאפשר לעובדים להתייעל, ולהסביר להם מה מותר ומה אסור. וברגע שעובד יבין מה אסור, אז הוא ישתמש בכלים האלה בצורה חכמה יותר ונכונה יותר. כאילו, אין פה קיצורי דרך אחרים. אז את מעלה פה נקודה מאוד משמעותית. כלומר, צריכים בארגון שמשתמשים בכלי AI, צריכים להיכנס נהלים, נהלי עבודה, תהליכי עבודה, מותר ואסור, איך עושים את זה, מה מכניסים ומי מוודא. נכון. וברגע שבעצם ארגון אוסר, אז הוא לא אוכף את זה, כי הוא לא תמיד מסוגל לדעת אם העובד משתמש בכלי או לא, אבל הוא לא נתן שם את ההרשאות, את הכללים, את הנהלים, ואז בעצם הסכנה של החשיפה הרבה יותר גדולה, אם הבנתי נכון את מה שאת אומרת. נכון, אני אגיד לך יותר מזה. אז כולם מכירים את ChatGPT, וחלקם מכירים, את יודעת, את ג'מיני ואת קלוד וקופיילוט, אבל מודלי שפה כמו ChatGPT יש מעל 300,000. בואי נתחיל מזה. אז הם יחסמו ChatGPT, ויחסמו עוד 5 או 6 תוכנות כאלה. מה עם כל השאר? את מבינה? אנשים יכולים לגשת, ויש את הדיפסיק סיני, שמבחינתי זה מרגל לכל דבר, והוא פתוח לכולם, או קווין של עליבאבא, ואנשים יכולים באמת להיכנס, כי הכלים האלה פתוחים, יכולים להיכנס, להעלות קבצים, נתונים, וזה מסוכן. צריך לדעתי פשוט להסביר מה אסור להכניס, וכן לאפשר לאנשים, לעובדים, להשתמש בכלים האלה. זה ווין ווין סיטואשן באמת. לגמרי, לגמרי. אני רוצה ככה לעשות איזושהי פאוזה ולדבר על המצב שלנו היום. אנחנו נמצאים כבר תקופה ארוכה במלחמה, במורכבות שלא חווינו הרבה זמן. אנשים מגויסים, אנשים נתקעו בחו"ל, טילים שפגעו ברכוש ובנפש, חטופים, עומס, לחץ. איך, האם יש חיבור של כלי AI למצב הזה, ואם כן, איפה את רואה כאן את החיבור הזה? אז אני אשתף אותך בסיפור אישי. 7 לאוקטובר, אוקיי? 7 לאוקטובר, היינו בהלם, אני כבעלת עסק, עצמאית, שבוע הייתי ככה בשוק טוטאלי, אני לא רואה חדשות, אבל התמכרתי, באמת, לא יצאתי מהטלוויזיה, וכששמעתי מילה מלחמה, נכנסנו למלחמה, הבנתי שזה יכול לקחת לא חודש, זה גם יכול לקחת שנה, לא חשבתי על שנתיים, כן? אבל אני זוכרת שאמרתי לעצמי, ייתכן ונכנסנו פה לתקופה מאוד מאוד ארוכה, מה אני עושה? אני לא שכירה, אני צריכה לפרנס את עצמי. מה אני עושה? ולכן אני כל הזמן אומרת, כלי AI הם לא סתם כלים, הם באמת שותפים אמיתיים להצלחה, כי ChatGPT וג'מיני הם הצילו לי את העסק. אני שאלתי אותם מה לעשות בתקופה של מלחמה, כי הדבר האחרון שעניין את הארגונים זה לשמוע על הרצאות וסדנאות על בינה מלאכותית. בואי, כאילו, אנשים גויסו בצווי 8. וקיבלתי כל מיני עצות, ואחד הדברים אפילו, אני לא אשכח את זה, הם כתבו לי, תתאימי את עצמך לצורך, עכשיו כולם בלחץ, והם צריכים טיפול נפשי וטיפול כזה, ואמרתי, איזה שטויות, מה, אני אשת טיפול, מה זה קשור אליי בכלל, בואי. הדבר הראשון זה קודם כל התנגדות, את יודעת, אז התנגדתי, אבל התחלתי להיכנס ככה לסיור מוחות, כמו שאומרים, לחשוב, לאבד, ופתאום נפל לי האסימון. וככה נולדה לי סדנה ראשונה שנקראת איך להוריד לחץ וסטרס עם בינה מלאכותית. כי יש כל כך הרבה כלים שיכולים לעזור לנו. זה לא חייב להיות טכנולוגי. לדוגמה, בתקופה של לחץ כזה וכולנו בסטרס, בואו ניצור מנדלות. מנדלות כידוע זה משהו מאוד מאוד מרגיע. יש גם כלי AI שאז הראיתי שעל סמך השאלות שאת עונה הוא מתאים לך מוזיקה, מנגינה מרגיעה ככה ואז את נרגעת וזה אסקפיזם, את כאילו מתחילה גם, ליצור משהו וכל השאר היסטוריה. ודרך אגב 10 דקות של למידה, המיזם הזה נולד כי זה בדיוק העצה שקיבלתי, לא את ה10 דקות, כן, אבל תישארי בתודעה ותמשיכי למתג ותתני ערך, זה מה שהם אמרו לי בעצם, כלי AI תתני ערך.
וחשבתי, מה אני יכולה לתת, מה אני יכולה לתת, אז בהתחלה נתתי הרצאה שלמה, אמרתי, אוקיי, טוב, נתתי שהרצאה, אז אני אתן עוד הרצאות שתיים, וזהו זה, ונגמר לי כל החומר, כאילו, מה עושים? לא יכולה עכשיו לשפוך את כל הידע ואיך אני אתפרנס. ופתאום עלה לי רעיון של 10 דקות, כי נמאס לי מכל הזומים, מהדרכות שאת יכולת להעביר את התכלס של התכלס ב5 דקות, ב15 דקות. וככה נולד המיזם, ואמרתי, אני הולכת לפתוח אותו לכולם, ללא עלות. שרק יבואו, כי ראיתי את ההתקדמות האקספוננציאלית של AI, וגיליתי שאני אור, שעובדת בזה 24/7, אני לא מצליחה לעקוב אחרי השינויים. וענת, אני רוצה לספר לך שאני לומדת כל יום לפחות שעתיים, לפחות וואו, איזה שעתיים, ואני השקעה. בודקת כלים, ואני בודקת מה חדש, כי זה התחום. ואם אני, מקסים. שאני לומדת יום יום, לא מצליחה להדביק את הפער, הבנתי שזה הצורך, זיהיתי אותו, ושוב, עד היום כבר שנה שנייה המיזם הזה רץ, ויש אלפי אנשים שלומדים, ואני נורא שמחה. מקסים. אז הם באמת הפכו לשותפים להצלחה. אני מרגישה שהעסק שלי צמח משם, כשהרבה מאוד עצמאים, וזה מה שראיתי, היו בהולד. אז אני רוצה להתחבר לנקודה הזו, החיבור הזה לתקופה, להתמודדות עם לחץ ועומס, פשוט מחבר אותי לרעיון שלי פה שראיינו אותי. ובעצם אני דיברתי על מסע קריירה מוצלח בעזרת כלי NLP. ודיברתי על הכלים שמסייעים להתמודד עם עומס ולחץ, והם עובדים בעצם על ההתאמה של המיינדסט והחיזוק של האמונה העצמית שכל כך נפגעת כשאנחנו באי ודאות ואנחנו לא יודעים מה קורה ומאבדים את העבודה ומאבדים את הבית וכל מיני דברים חמורים יותר. ופה כשאת מדברת על AI שבעצם עזר לך להתמודד עם הסיטואציה הזו, פשוט אני רואה את החיבור. אני אשמח לשמוע ככה מזווית אחרת, כי יש לא מעט מנהלים שמסתכלים על הצלחה ניהולית כהצלחה עסקית, הם מודדים את שורת הרווח, ו-AI הוא בכל זאת סוג של מודל רך, אז איך את מחדדת פה את הקשר הזה? זה נכון שמנהלים הם יותר ככה ממוקדים משימות ורוצים שהעובדים יסיימו את המשימות בזמן והכל יתקתק. אבל אני רוצה להגיד לך שגם מנהלים יכולים להתחבר לצד הרך, כן, ולהשתמש ב-AI, ואני אתן דוגמה. כמו שאמרתי קודם שאנחנו יכולים לזהות צרכים של הלקוחות, אז אפשר גם להבין טוב יותר את העובדים שלנו. אוקיי? זאת אומרת שהרבה פעמים כשיש לנו אתגר עם עובד כלשהו, אז איך מנהל מקבל החלטות? על סמך, אני מניחה תחושות הבטן, בסדר? על סמך, לא יודעת, אינטואיציות וכאלה. הוא לא תמיד רואה את צד השני. ואם הוא ישאל רק את צ'אט GPT, יתאר את הסיטואציה וישאל מה העובד מרגיש. ואם אני אכתוב, או אם אני אגיד לו ואתן לו את המשוב הזה, מה הוא ירגיש? אה, למה אני יכול לגרום לצורך הדוגמה? איך לעשות את זה טוב יותר? אז הכלים האלה שוב הופכים להיות ממש לעוזרים אישיים ולעזור לנו להצליח גם עם העובדים. ואני אתן לך פה ממש דוגמה קצרה. יום אחד קיבלתי מייל מלקוח פוטנציאלי, כן? לא עבדתי איתו, שכתב לי מה שכתב, וזה נורא הרגיז אותי, באמת, מאוד הרגיז אותי, במיוחד שכבר שלחתי לו בעבר הצעת מחיר, והוא התעלה, הוא אפילו לא חזר אליי, למרות מספר, את יודעת, טלפונים וניסיונות, ואז פתאום הוא מבקש ממני פה עבודה, אני נורא התרגזתי. עכשיו, כתחושת בטן, אנחנו מקבלים החלטות הרבה פעמים מתחושת הבטן. כתבתי מייל, לא שלחתי. דבר ראשון, הלכתי לצ'אט GPT, תיארתי סיטואציה, זרקתי את התשובה שלי, וביקשתי פידבק. וקיבלתי פה באמת פידבק, שהוא אמר לי, אוקיי, אם את רוצה להוציא קיטור, אחלה מייל. אבל אם את רוצה להיות מקצוענית, אז אני ממליץ לך לשנות את זה לזה, את זה לזה. וזה באמת מלמד, וזה הצד הרך, ולא רק משימות. אוקיי, יכולתי בשנייה אחת לשלוח מייל, אני ישבתי שעה על המייל הזה, כי רציתי גם להוריד את הכעס קצת, וגם להיות באמת, לתת תשובה נעימה, לא לטרוק את הדלת, להיות מקצוענית, וזה קשה.
לפעמים זה קשה. זה בדיוק מה שקורה למנהלים. זה יכול להיות עם ההנהלה הבכירה, כמנהל מול מנהלים שלו, כמנהל עם העובדים, כמנהל עם הלקוחות. בואו נבין את הצד השני. בואו נשאל את ChatGPT מה הוא מרגיש. אם אני אכתוב כזה דבר, או אם אני אגיד מה כזה הוא דבר, מרגיש? אנחנו נשאל את צ'אט GPT מה הוא מרגיש? אם את יודעת לתאר את הסיטואציה, אז כן, לגמרי, לגמרי, כן. תתני פידבק, אוקיי, אני רוצה לתת משוב לעובד שלי, בואי, אבל איך? אם אני אבוא ואני אגיד, תשמע, אתה לא אחראי, אתה ככה וכך, מה הוא אמור לעשות עם זה? אני יכולה להפסיד עובד, אני יכולה לגרום לו להיות מתוסכל, אז בואו, לא רק הכל משימות משימות, בואו נבין מה גרם לו. ואם אני אדע לשאול שאלות נכונות, אני שוב פעם הופכת להיות למנהלת הרבה יותר מוצלחת. וכמו שאמרתי, אני לא סתם כל הזמן אומרת, זה כלי, זה שותף להצלחה, שותף אמיתי. לגמרי, זה נשמע מהמקרים שאת מספרת לגמרי שותף אמיתי, אני גם מתחברת לזה מההתייעצויות איתו לקראת סדנאות, הרצאות וכדומה, אבל הופתעתי פעם אחת ולכן כשאמרת רגש זה קפץ לי, כי איזה יום הוא אמר לי משהו, הוא אמר לי טוב תצטרכי להמתין יומיים, עכשיו אני יודעת שמקסימום אני מחכה 2 דקות, מה זה יומיים? אז טרטר אותך. אמרתי לו, תגיד, אתה רציני או שאתה צוחק איתי? אז הוא העלה סמיילי. אמרתי, צ'אט GPT וסמיילי? אז יש שם דברים שלפעמים אני לא יודעת לפרש אותם. כן, ואולי מורכב. את יודעת יותר. אנחנו מתקרבות לקראת סיום, והייתי שמחה אם תוכלי לסכם בכמה נקודות קצרצרות, מה חשוב לך שהמאזינים ייקחו מהמפגש הזה. וואו. אז תראו, קודם כל, עדיין יש אנשים שעוד לא התנסו בכלים, בכלי AI, ואני רוצה להגיד, לא לפחד, באמת להתחיל כבר להתנסות, כי אי אפשר להישאר מאחור. כל מי שרוצה להישאר עדכני ורלוונטי, זה הזמן, עדיין לא מאוחר, אף פעם לא מאוחר. אז, וגם לא להתעלם, כי יש אנשים שעובדים בכל מיני תפקידים ואומרים, תשמעי, לי יש קביעות. אני לא צריכה את זה, או אני לא צריך את זה. אז גם קביעות היא לא בדיוק, היא גם זמנית בעיניי, כי כמו כל ארגון שרוצה להתייעל, ימצאו דרכים גם להתפטר מאנשים שהם לא אפקטיביים, והם, את יודעת, לא נחוצים. ולכן לא להתעלם מזה. כן להכיר את העולם הזה. עכשיו יש מלא כלים, הרבה פעמים אנשים גם נכנסים לפומו, אז אני באה ואני אומרת, תראו, תצטרפו רק, תלמדו 10 דקות בשבוע. 10 דקות בשבוע זה כלום ושום דבר. ללא עלות, בערב, תצטרפו למיזם. ולא חייבים לבדוק את כל הכלים, אבל עצם העובדה שאתם מקשיבים, שאתם רואים מה ניתן לעשות, יכול להיות שמחר ייווצר צורך כזה, ואז תבואו למנהלים שלכם ותגידו, רגע, שמעתי על כלי כזה, יכול להיות שהוא יעזור לנו. אז הנה כבר העליתם את הערך שלכם, כבר הפכתם להיות ליותר רלוונטיים, ו... וזה סיפור גדול. אז פשוט תישארו להיות עדכניים, תבואו, תשקיעו בעצמכם 10 דקות בשבוע. מה יותר חשוב מלהיות עדכניים ולתרום ולבוא עם ערך למנהלים שלנו? אנחנו כל הזמן אומרים אנחנו רוצים להיות משמעותיים, אז זה בהחלט זה, ומההתנסות אני רואה כמה זה קל וכמה זה ישים, אז אני פשוט מתחברת בהחלט למה שאת אומרת, ומזמינה את כולם להצטרף, ללמוד, להתחבר לכלים חדשים שיכולים לעזור לנו ולשדרג אותנו, גם בארגונים וגם באופן עצמאי זה תורם לנו. אז כמו שאת לגמרי. אומרת, לא לפחד, לא להתעלם, להתחיל, לקפוץ למים. ממש. זה גם פשוט היום קל, נגיש, ולא צריך התקנות מיוחדות, נרשמים אימייל, וזהו. הזמנה נהדרת. אור, היה לי העונג לארח אותך וללמוד ממך, אז תודה שהצטרפת אלינו, ונהניתי מאוד לשוחח איתך היום. תודה רבה, תודה, ממש שמחתי. תודה, ענת. בכיף גדול.